חברים, עכשיו אני אראה לכם איך אנחנו משחזרים את הקבצים שנמחקו במדע שלנו באמצעות התוכנה המקצועית הזאת. אתמול הלקוח שלנו הביא לנו דיסק און-קי עם קבצים שהוא מחק בטעות, ועכשיו אנחנו צריכים לשחזר אותם. תסתכלו על הדיסק און-קי הזה, אם אתם רואים טוב. בסדר, נתחיל. קודם כל אנחנו צריכים לסרוק את הדיסק הזה של למצוא את הקבצים שנמחקו. בתפריט הזה אתם רואים סריקה, לוחצים פה. כן, עכשיו אנחנו יודעים שהקבצים האלה נמצאים בתחילת הדיסק, ולכן לא צריך לנו לסרוק כל הדיסק, הספיק לנו ג'יג אחד אני חושב. בואו נתחיל. אתם רואים צהוב הזה, זה אומר שהוא מצא תיקיית FAT. אני חושב שזה קבצים שלנו. בואו נמתין לסיום. מיד זה יסתיים. טוב, אנחנו רואים שנמצא פה משהו טוב. עכשיו אנחנו נפתח את הדיסק הזה, ואנחנו רואים שיש פה, כן, יש פה מסמכי טקסט. כן, זה מה שצריך לנו. טוב, לוחצים כפתור ימין ולשחזר. בוחרים את למשל שולחן עבודה, בסדר, זה ייתן לנו. כן. אנחנו רואים את הקבצים, קובץ אחד, ואז קובץ שני. כן, זהו. יש לנו שני קבצים, ומחר אנחנו נשלח אותם ללקוח שלנו. תודה חברים.